שאני עושה עכשיו, אני חופר את הקבר, הקבר שמיועד מבחינתי לי, כי כל יום שעובר הגוף שלי הולך, נחלש, נראה רזה יותר וחלש יותר. מבחינתי זה נראה שאני בדרך למוות שלי. חופר לעצמי את הקבר שבו אני אולי אשכב, ובאמת כל יום שהולך ועובר הזמן נגמר, הזמן הולך ואוזל, ורק אתם תוכלו לעצור את זה כדי שאני אוכל לשכב במיטה שלי